שלום, כעת ננתח את הדו-קרב על אליפות העולם ליחידים שהתקיים בשנה שעברה בארצות הברית, שהמתמודדים פה היו הנורווגי מגנוס קרלסן מול סרגי קרג'ין. כידוע, מגנוס קרלסן ניצח באופן משכנע את קרג'ין, והוא באמת עשה את זה גם במשחק האחרון, שהוא סיים בניצחון, כן, על קרג'ין, בניצחון מאוד משכנע ויפה. מגנוס היה בכלים הלבנים וקרג'ין בשחורים. פה נתחיל את המשחק עצמו. קרלסן התחיל ב-A2 ל-A4, קרג'ין המשיך G7 ל-G5, פרש ל-W3, זה התגובה של קרלסן. לאחר מכן קרג'ין המשיך D7 ל-D6, כן, די סוגר את המשחק. לאחר מכן קרלסן פתח את המשחק על ידי D2 ל-D4, רגלי D2 ל-D4, קרג'ין השיב על ידי זה שרגלי G5 שקע את הרגלי הלבן שהיה ב-D4. קרלסן הקע את הרגלי עם הפרש שהיה ב-W3, פרש W3 מכה ב-D4 את הרגלי. לאחר מכן קרג'ין המשיך בפיתוח הכלים שלו, פרש שנמצא ב-Z8 מגיע ל-W6, זה פיתוח רגיל, עשה די טבעי. גם קרלסן המשיך לפתח את הכלים, פתח את מזיז את הרגלי שהיה ב-A2 ל-A3. עד עכשיו אני חושב שהמצב הוא די שוויוני. לאחר מכן קרג'ין הזיז את הרגלי שהיה ב-A7 ל-A5, כן, הוא גם מפתח את הכלים, פיתוח הכלים בפתיחה, וגם במקביל מאיים כמובן על הפרש הלבן שנמצא ב-D4. מסע זה, יש קצת ביקורת עליו בגלל שהוא גם בין היתר קצת מחליש את הרגלי השחור שנמצא ב-D6, אבל ושימו לב שהרגלי ב-D6 הוא די מבודד כזה, אין את אותו רגלי שהיה בהתחלה ב-G7, הוא בעצם כבר יצא מהמשחק, ולכן הייתי אומר יש קצת חולשה של הרגלי ב-D6 מצד אחד, מצד שני הוא מעשה שולט
בנקודות המרכזיות של הלוח, שזה דבר מאוד מאוד חשוב, כאשר אפשר לומר שגם ישנו איזשהו פיצוי לחולשה של הרגלי בד' 6, כן? כלומר זה הוא למעשה כעת שולט בצורה די טובה על הנקודות, כן, שהרגלי בעצם מאיים עליהם, על הנקודות A4 ו-W4, כן? בצד אחד מסלק את הכלים של היריב, כלים הלבנים, ומצד שני, כן, אפשר לשים במשבצות האלה A4 ו-W4 כלים שחורים. כך שהמסע הזה, הייתי אומר, יש לו גם סימן שלה וגם סימן קריאה, אבל זה כמובן לא מה שיכריע את המשחק. אז נמשיך. הוא כמובן, הפרש שהיה מאוים על ידי הרגלי השחור, לכן הפרש שהיה בד' 4 מגיע לבית 3. זה מאוד טבעי, אני לא חושב שצריך לחשוב יותר מדי. עכשיו, מה היתרון בעצם? שימו לב שבאופן מיידי למעשה, כבר שמים לב לחולשה של הרגלי השחור בד' 6. אפילו כרגע, אם תשימו לב, רק כלי אחד מגן עליו. מצד אחד המלכה מתקיפה אותו, רק הלבנה שנמצאת בד' 1, מצד שני רק הרץ שנמצא ב-W8 מגן עליו. כמו שאמרתי, שהרגלי הזה הוא חלש, כן? ובמובן הזה הלבן יכול פה לפתח איזושהי תוכנית שלמעשה תנסה להפיל את הרגלי הזה מצד אחד, מצד שני המטרה של השחור תהיה כמובן לקדם את הרגלי הזה קדימה וכך לסגור את הנקודות החלשות שהן ד' 5 ו-W 5. אלו נקודות חלשות. סליחה, כן, השחור, כן, הנקודות החלשות כמו שאמרתי של השחור הן באמת ד' 5 ו-W 5, והנקודות החלשות של הלבן הן ב-W 4 וד' 4. כן, אז זה כשלעצמו, זה שלשחור יש שתי נקודות חלשות וגם ללבן יש שתי נקודות חלשות, זה יוצר איזשהו איזון מצד אחד במרכז, אבל בכל זאת תשימו לב שעדיין הרגלי ד' 6 הוא גם רגלי חלש, זה יוצר שתי נקודת חולשה בד' 6, שעדיין ישנו איזשהו יתרון לדעתי קטן לצד הלבן. לא, סליחה, דבר נכון. כעת, כן, המשך הפיתוח הטבעי של הכלים, שלמעשה מתכונן להצרחה קטנה, וזה מאוד טבעי שעדיין אנחנו בשלב תחילת המשחק, שבו שני הצדדים עדיין לא סיימו לפתח את הכלים שלהם, להוציא את הכלים שלהם החוצה, ולכן זה מסע די טבעי, הייתי אומר. כן. עוד פעם אני לחצתי על העכבר הלא נכון. כן. הלבן כשלעצמו מחזק עוד יותר את הנקודה שגם ככה הייתה חזקה ד' 5, ובעצם רוכש על זה מונופול, הייתי אומר. כן. עכשיו תחשבו, אם הפרש הלבן התייצב על הנקודה ד' 5, כן, הוא ממש שולט ממש במרכז הלוח. כן. מצד אחד כמובן יש את הפרש השחור שגם באיזשהו מקום, כן,
יכול להגיע לדלת 5, אבל הלבן שיניח את הפרש שלו לדלת 5, שום רגלי לא יכול לאיים עליו, והוא מוגן עם שתי רגלים חזקים. שזה מסע די טבעי ומתקבל על הדעת. רק כאן צריך לשים לב שהרגלי באמת בג' 4 של הלבן הוא גם צריך להשגיח שהוא באמת יקבל חיזוק כדי שכל המערך הכללי יהיה מספיק חזק כדי בעצם לתמוך כמה שאפשר. מצד אחד, תשימו לב, פרש שיושם בנקודה ד' 5 יהיה מאוד מאוד חזק ואפשר לשים אותו. מצד שני, המסע החכם הזה מונע לחלוטין את ההתקדמות של הרגלי שנמצא בד' 6 לד' 5. הרי אפשר לקדם אותו קדימה. וכך הוא למעשה מקבע את החולשה של הרגלי בד' 6. כן, כך שהמסע הזה הוא בהחלט מסע מאוד טבעי ומתקבל על הדעת. כן, אני גם יכול להעיד שבהחלט המסע הזה הוא בהחלט מסע שהוא די טבעי. אני רוצה למנוע מהצד השחור לקדם את הרגלי ד' 6 קדימה כדי לקבע את החולשה שלו מצד אחד, ומצד שני אני גם רוצה לשלוט שליטה מוחלטת כאשר הוא לא יוכל לקדם את הרגלי החלש בד' 6 בשום פנים אופן קדימה, ומצד שני אני שולט שליטה מוחלטת כמובן על המשבצת ד' 5. עכשיו המסע הזה הוא בהחלט מסע טוב. טוב, הוא כשלעצמו אני לא יודע עד כמה המסע הזה כשלעצמו הוא בסדר, עדיין לא סיים לפתח את הכלים, אבל זה לא עד כדי כך חמור. זאת אומרת רגלי א7 ל-א5 עדיין פיתוח הכלים לא הסתיים, ולכן אולי זה היה מוקדם מדי לעשות את זה, אבל זה בוודאי לא המסע שהפסיד את המשחק. כמובן הוא עמדה מסוימת גם מאיים א5 ל-א4 וכך הוא מאיים על הפרש, אבל כמה שאנחנו מקדמים את הרגלי השחור הזה קדימה הוא הופך להיות יותר חלש, וכך שזה לא בטוח שזה גם המסע הרצוי. אבל בכל מקרה הבעיה שלי המסע הזה שעדיין פיתוח הכלים לא נגמר, ולכן אולי זה מוקדם מדי. כן. מצד אחד השחור עשה אני לא חושב מפוקפק, אבל הלבן מצידו, כן, המשך בפיתוח הכלים, והוציא את הרגלי שהיה את הרד שהיה בג' 1 ל-A3. כן, די טבעי אני חושב. די טבעי. שלמעשה נוצרת פה שליטה ממש די משמעותית של הלבן במרכז, שהיא יותר גדולה מהשליטה של השחור במרכז. להפך, אצל השחור בפועל יש את הרגלי ד' 6 שהוא חלש והוא דורש הגנה. הוא חלש, הוא גם לא יכול להתקדם קדימה. לכן יש יתרון קטן פה לצד הלבן, בלי שום צל של ספק, ולכל שור בכלל לעובדה שבסוף הלבן ניצח. כרגע, במצב העמדתי הזה, אין שום צל של ספק שיש פה יתרון ללבן. כן. כן. לא יותר מדי עמוק של הדברים, אין פה שום צל של ספק שיש יתרון קל ללבן בגלל שהוא שולט במרכז מצד אחד, מצד שני יש את הנקודת חולשה בד' 6 של השחור. טוב, אז הוא כמובן, בסדר, הוא עושה את המסע הזה, אני לא יודע, כאילו אמרתי, הבעיה במסע הזה של הרגלי א5 ל-א4 אמנם מאיים על הפרש, אבל הרגלי הזה שמתקדם קדימה הוא צריך גיבוי של הכלים האחרים, והוא הופך להיות, זאת אומרת, הוא הופך להיות חלש. ולכן מצד אחד, מצד שני הוא כמובן מנהל איזושהי התקפה פה, הוא מאלץ בעצם את הפרש לסגת אחורה, אבל
הבעיה שלי ששחור עדיין לא סיים לפתח את הכלים, זה כשלעצמו לא בעיה, כי כרגע הוא לא מפסיד. שחור לא מפסיד מסע של פיתוח, כי הלבן חייב להזיז את הפרש שלו כרגע לאיזשהו מקום, אבל הבעיה שלי שוב פעם במסע הזה שהרגלי השחור הזה, שהוא יתקדם קדימה, הוא לא נתמך, הוא נתמך על ידי הצריח, אבל זה לא מספיק. במידה מסוימת זה יוצר איזושהי חולשה, כן, כיוון שהרי אי אפשר לעשות את המסע של הרגלי שילך מבית 7, הרגלי השחור שנמצא בבית 7 שיגיע לבית 5, כי הוא לא מוגן הרי, ולכן קצת בעייתי במסע הזה בגלל שהוא בעצם בפועל יוצר רגלי שהוא יחסית חלש. רגלי אחד לבד לא יכול לנהל התקפה. בסדר, אבל שוב פעם אמרתי שהוא לא יפסיד מסע בגלל שכרגע הלבן חייב לסגת עם הפרש לאחורה, ממילא ברור שלפחות אין פה הפסד של מסע. אין פה הפסד של מסע, אבל לדעתי נוצר פה רגלי חלש. בסדר, אז הוא חזר אחורה. זה ירידה לצורך עלייה, כן? כי בסופו של דבר תשימו לב שאותו פרש שנמצא עכשיו בג' 1, הפרש הלבן הזה יכול להגיע לד' 3. מד' 3 יכול להגיע לבית 4, ומבית 4 יכול ממש להתנחל ממש על מרכז הלוח לד' 5, ושום דבר לא יכול להזיז אותו משם, אלא אם כן הרגלי השחור באמת יחשוב על החלפת כלים, זה אפשרי. שימו לב, כן, שגם גם על השחור יכול ללחוץ על הנקודה הזאת ד' 5 על ידי הוספת, על ידי הבאה של הרץ השחור שנמצא בג' 1, בג' 8 סליחה, לג' 6, אבל זה לא, זה עדיין לא יוכל להזיז בשום פנים ואופן את הפרש שהתייצב ממש במרכז הלוח עד ד' 5, ואכן בוודאי שכרגע יש יתרון קטן ללבן. וכמובן המשך בפיתוח הכלים, זה כשלעצמו מסע טבעי, צריך לסיים לפתח את הכלים ואז מגיעים לאמצע המשחק. middle game, גם מפתח את הכלים, זה טבעי מאוד. כן, המלכה פה שהייתה עד ד' 8 מגיעה לא' 5, וגם יש לו פיתוח של הכלים, אבל כן, זה במידה מסוימת מרתק את הפרש שנמצא בג' 3 למקום שלו, אבל הבעיה היא גם הרץ יכול להתייצב לד' 2 ואפילו לאיים על המלכה, שאני לא יודעת כמה זה, אולי במידה מסוימת הוא מנסה לקדם את הוא לא יכול אפילו לקדם, אין תוכנית של השחור פה שמנסה לקדם את הרגלי שנמצא בבית 7 לבית 5, כלומר שזה בלתי אפשרי. יש הרי 3 כלים שמאיימים על הנקודה בית 5 ורק 2 מגינים, ולכן אפילו הדבר הזה הוא לא אפשרי, ולכן אני באמת לא יודע עד כמה זה, המעשה הזה הוא חכם, בעוד כאשר אנחנו מבינים שעדיין גם השחור עדיין לא סיים לפתח את הכלים שלו, כך שאני לא ברור לי בדיוק מה התוכנית של השחור, אני לא הייתי עושה את המסע הזה, הייתי נסיים לפתח את הכלים קלים יותר, כי יש בעיה להוציא את המלכה בהתחלה, אחרי המשחק, כלומר שאתה גם מסכן אותה. בסדר, וזה עדיין
יתרון קטן ללבן בלבד. כן, כמובן אותה נקודה ד' 6 שהיא חלשה, רגלי חלש בד' 6. טוב, המלכה בעצם גם, הלבן נזהר כמובן מפתח את המלכה, דבר שעושים בהתחלה, לא מוצאים את המלכה בחוץ, כן, טוב, גם מאפשר לסוס להשתחרר מהריתוק, כן, וכן, בינתיים יתרון קטן ללבן בלבד. אז הוא כמובן, אני כרגע באמת לא יודע למה הוא הוציא את הפרש ל-א6, למה השחור הוציא את הפרש ל-א6, כן, זה באמת מסע 11 ולא למרכז לג' 6, אבל זה כשלעצמו טוב, אולי טוב, האמת היא, אם הכוונה היא להגיע לבית 4, אפשר גם הרי מג' 6 להגיע לבית 4, ואני תמיד עדיף לפתח את הכלים במרכז, כי השליטה במרכז בעצם היא הדבר הכי חשוב. טוב, זאת אומרת, אני הייתי מביא את הפרש לא ל-א6 אלא לג' 6, כי ככה יש שליטה יותר גדולה על המרכז, על מרכז הלוח, שכמו שאמרת זה הדבר הכי חשוב. טוב, הוא גם ממשיך בפיתוח הכלים שלו, זה מסעים די טבעיים, אין פה מה. טוב, אז בסדר, אז הוא הגיע לפה, אז מה שהגיע לפה, מה זה נותן, השאלה. בסדר, הוא גם, כרגע בעצם, הוא למעשה גם, הסוס נמצא פה במקום די מרכזי, וזאת הייתה כמובן מלכתחילה, כן, כשמג' 3 הרי אי אפשר להגיע לג' 4, לעומת זאת מא' 6 כן אפשר להגיע לג' 4, והיתרון שבמסע הזה זה שבאמת הרגלי שנמצא בבית 2, הרגלי הלבן, לא יכול לאיים עליו, כי יש את המלכה שבעצם מונעת את הקידום של הרגלי הזה, וגם הוא לא יכול לזוז גם לבית 3, כן? כי הרגלי והפרש שולטים על הנקודה בית 3. אבל בשביל זה יש לי את הרגלי א2 שהוא גם שולט, ולכן חשוב מאוד בשום פנים ואופן לא לעשות א2 ל-א3, כי אז אני יוצר נקודת חולשה מאוד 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 גדולה בנקודה בית 3, ופרש שהתייצב פה ממש שולט על כל אגף המלך. לכן בשום פנים ואופן אסור להזיז את הרגלי א2 שנמצא את הרגלי הלבן שנמצא במשבצת א2 ל-א3, כדי לא ליצור נקודת חולשה מאוד גדולה בבית 3. הוא כמובן לא עשה את הטעות הזאת, הוא עשה הצרחה. זה טבעי בינתיים, יתרון קטן ללבן. רץ, שהיה בג' 8 הגיע לד' 7. בסדר, גם הוא המשך הפיתוח של הכלים. כן. על פניו ישנה איזושהי התקפה קטנה כאן של השחור באגף המלך, שליטה מסוימת, אבל לא יותר מדי. ושכמובן עדיין יש לנו את הנקודה ד' 6 שהיא חלשה, ושהלבן שולט יותר במרכז והשחור באגף המלך, לכן עדיין יש לנו יתרון קטן ללבן. טוב, צריח שהיה באלף אחד הגיע לבית אחד, צריח הלבן, הוא מן הסתם גם מתכוון בעצם איכשהו לעשות את המסע בית 2 לבית 4, שלזה קוראים מזלג. המשמעות של מזלג זה שהרגלי מתקיף בעת ובעונה אחת שני כלים. זה אומר שאחד בהם הלך. כן? אז כרגע האיום זה בית 2 לבית 4, עשייה של מזלג, אבל כנגד האיום הזה יש כמובן את ההגנה
הרגלי השחור שנמצא באלף 4 יכול להכות דרך הילוכו את הרגלי שיגיע לבית 4, אבל אז הרגלי הלבן שנמצא באלף 2 יכה את הרגלי השחור שיקע דרך הילוכו את הרגלי שהגיע לבית 4, ועדיין ייווצר לנו איום של מזלג, שמשמעות של זה שהרגלי שנמצא אחרי החלפת כלים, הרגלי שכרגע נמצא בבית 3 עדיין יהיים להגיע מבית 3 לבית 4 ולעשות מזלג על המלכה והפרש. זה כשלעצמו איום אחד, זה מצד אחד, אבל מצד שני בכך בעצם יגרום כל הסיפור הזה שהעמודה א' למעשה תשלט על ידי המלכה והצריח השחורים, כך שהמצב הוא לא כל כך ברור. ברור שהלבן נמצא פה במגננה מסוימת, אבל גם אותה מגננה יכולה לפתע להפוך להתקפה כזאת שהשחור עלול בעצם להפסיד את הפרש בגלל המזלג שהוא מאיים, כן, להגיע אחד מהרגלים שבעמודה א' או ב', להגיע איתם לנקודה ב' 4, כן, ולאיים בו זמנית גם על הפרש וגם על המלכה, כך שיש פה צורך של התגוננות גם מצד השחור, כן, נגד המזלג, וגם מצד הלבן, ויש התקפה מסוימת שהשחור יכול ליצור על עמודה א'. המצב די לא ברור כרגע, אבל בהחלט כל אחד עושה את הפעולות המתקבלות על הדעת בהתייחס למצב שבו הוא נמצא. טוב, כרגע הגיע הצריח השחור לג' 8, אולי עם איזושהי אופציה אולי אפילו להגיע מג' 8 לג' 6 ומג' 6 אולי לאלף 6 ואיכשהו ללחוץ פה, כי אפשר לקדם גם את הרגלי א' 4 שחור לאלף 3 וליצור איזושהי התקפה, אבל לא נראה לי הנקודה שגם הלבן מתגונן כהלכה, ולכן אין פה משהו אמיתי כן, עדיין בסך הכל יש את הרגלי ד' 6 שהוא חלש, השליטה של הלבן במרכז, ולכן יש עדיין יתרון קטן ללבן. נעשה פה מזלג, כפי שאמרתי, כן, זה היה האיום שעליו דיברתי, אבל כרגע הוא כמובן יקד דרך הילוכו, ובזה נפתור את המזלג, ואז אחרי זה שהרגלי באלף 2 יקה את הרגלי שיגיע דרך הילוכו לבית 3, את הרגל השחור, ייווצר עוד הפעם איום של מזלג, אבל כמובן אז, כן, אז כבר יצטרך השחור להתייחס ברצינות לאיום הזה. הוא יכול אולי גם להסיר את האיום על ידי הקידום של המלכה, וגם בעצם הקידום של המלכה אולי יותר קדימה, אולי ייצור איזושהי התקפה לעמודה א', אבל לא נראה לי שיש פה גם נקודות חולשה, כך שאין פה משהו משמעותי לצד השחור. מצד שני, הצד הלבן שולט במרכז, ויש את הנקודה החלשה, תרגלי חלש בד' 6 של השחור.
טוב, הוא כמובן יקרא דרך הילוכו, גם זה, ועכשיו כמובן יש שוב פעם איום של מזלג, כן, מצד אחד, מצד שני, טור א' נפתח, עמודה א' נפתחה, שימו לב המלכה השחורה לא יכולה להגיע ל-א1 כי יש את הצריח, היא לא יכולה להגיע ל-א2 כי יש שתי פרשים, היא מקסימום יכולה להגיע פה ל-א3, כן, אבל נקודה ב3 מוגנת גם לידי הפרש, גם לידי הצריח, ולכן אין פה משהו התקפה לשחור, כן, אין שום התקפה לשחור, כן, אין שום התקפה, ולכן עדיין קיים יתרון כאן ללבן, כי כלומר, השחור טוחן מים בינתיים, והיתרון של הלבן שיש לו שליטה מוחלטת על הנקודה ד' 5, וגם, כמו שאמרתי, הנקודה ד' 6 שבה נמצא רגלי שחור היא חלשה. אז יש פה יתרון ללבן בעצם. טוב, כפי שאמרתי, היה איום של מזלג, רגלי בית 3 מתקדם לבית 4, וגם הלבן, כמה שחור כפי שאמרתי, הצליח להבין טוב מאוד שהלבן הצליח להתגונן, אין לו נקודות חלשות פה בכלל, ואין לו מה לחפש בטור א', כן, כל הנקודות פה מוגנות, ולכן הוא באמת נסוג בלית ברירה. נציגו להם שהרגלי בבית 3 בעצם הוא מוגן גם על ידי פרש, גם על ידי צריח. כך כמה מסעים בעצם להכפיל את הצריחים בעמודה הראשונה, עמודה א', לנסות להוציא מפה משהו, אבל אין נקודות חולשה ולכן אין מה לחפש. רק אם יש נקודות חולשה אפשר לעשות משהו, אבל נקודות חולשה אצל הלבן לא קיימות. לכן אין לו מה לחפש פה. אם קיים נקודת חולשה זה דווקא אצל השחור, זה הרגלי בד' 6 ונקודה ד' 5 שכרגע אם הלבן יזיז את הפרש שלו מג' 3 לד' 5 שממש יציב כמו פלדה, והדרך היחידה להזיז את הפרש הלבן מד' 5 זה רק על ידי החלפה, אבל ההחלפה עצמה, כן, תיצור למעשה נקודות חולשה או נקודות A5 ו A6 ו-G 6, כן, מצד אחד, מצד שני זה יסגור את הטור הזה והצריח הזה שלפני כן, הנקודה הרגלי שנמצא על ד' 6 שלפני כן, שכרגע הוא חלש, הוא בעצם מאבד במידה מסוימת את החולשה שלו, מכיוון שעמודה 4, עמודה רביעית, עמודה ד' נסגרה. לכן ללבן אין אינטרס פה להחליף את הכלים, להחליף את הפרשים על ד' 4, על ד' 5 יותר נכון. עדיין חשוב לו שהטור ד' יישאר פתוח כדי להמשיך ללחוץ על הנקודה ד' 6 החלשה של השחור. הרגלי חלש גם. כן, כמו שאמרתי, כמובן הוא לא הגיע עם הפרש שנמצא בטור ג' לד' 5, אלא במקום זה הוא פיתח את הפרש שהיה בג' 1 לג' 3, ושימו לב ששוב פעם אפשר להגיע מד' 3 עם הפרש מד' 3 לבית 4, לחזק עוד יותר את
הנקודה הזאת, ואחרי זה, עכשיו, אם אני אגיע עם הרגלי, עם הפרש שנמצא בדלת 3 לבית 4 ואחר כך אני אציב את הפרש הזה או אחד מהפרשים על דלת 5, זה כבר מסע טוב. למה? מכיוון שאם הוא ייקח לי את הפרש, אני אקח את הפרש שלו, לא עם הרגלי אלא עם הפרש הנוסף, וכך אני אתייצב עם הפרש שלי ממש במרכז הלוח, שלא יכול להזיז אותי אף אחד משם. ממש פרש נמצא במרכז הלוח, מאיים על כל הכלים השחורים מצד אחד, ומצד שני העמודה ד' פתוחה ועדיין הרגלי ד' 6 הוא חלש. לכן לדעתי רעיון טוב יהיה אם הלבן אחרי זה ינסה להגיע עם הפרש שנמצא בד' 3 לבית 4 ומבית 4 לד' 5. אז יש לו שליטה מוחלטת, יתרון יותר משמעותי, כן, ובולט לעין. טוב, הרגלי השחור, הפרש השחור שהיה בד' 5 עבר ל-A6, כן, זה משרת, כן, לנו נקודה ד' 4 ו-W 4, כן, ובכל זאת יש פה תראה ד' 6 שהוא חלש מצד אחד, מצד שני כמו שאמרתי, כן, פרש שהגיע לבית 4 ומשם לד' 5, לכן במידה מסוימת, כן, בינתיים אין מה לעשות, כן, זו חולשה שאני לא רואה כרגע איך אפשר לבטל אותה, לכן בוודאי שיש פה יתרון ללבן, לא גדול, זה לא מספיק בשביל לנצח, אבל עדיין יש יתרון קטן ללבן. כן, אז כמו שאמרתי, באמת, הוא עשה בדיוק את המסע שחשבתי עליו, כן, כאשר הרעיון אחרי זה להגיע עם הפרש, אחד מהפרשים לד' 5, כן, הוא מאיים על הרץ, הוא מאיים על הנקודה ג' 7, ואם יחליפו אותו אז יש את הפרש השני, וכן זה מסע די מתקבל על הדעת. כן, זאת אומרת שהמסע הבא של הלבן אמור להגיע אחד מהפרשים לד' 5 וליצור פרש במרכז שמאיים על הכלים השחורים, וגם החלפה לא תעזור כי יש שתי פרשים. נחליף פרש אחד אז יתייצב הפרש השני ואי אפשר יהיה להזיז אותו משם. לא, אחרי זה כמובן אפשר יהיה, יש מקום עם הרץ להגיע אולי לג' 6 ולאיים, אבל כן, אותו צורך בהגנה למעשה, כן, אותו צורך בהגנה מונע מהשחור לפתח יוזמה משל עצמו וליצור אולי איזושהי מתקפה מהצד שלו, כאשר הוא נכנס עכשיו לעמדה של מגננה. כן, אז כמובן מאוד טבעי, כמו שאמרתי, ננסה למנוע את המסע פרה, אחד מהפרשים יגיע לד' 5, כן, אז הוא גם מביא עוד צריח שלוחץ גם הוא על הנקודה ד' 5, כן, מאוד הגיוני. כרגע המאבק כל הנקודה ד' 5. עכשיו זה לא רק שזה בעצם נותן עוד כוח לנקודה ד' 5, אלא תשימו לב שכרגע יש אך ורק שני כלים שחורים שמגינים על הרגלי החלש בד' 6, ויש גם שני כלים לבנים שתוקפים אותו, כך שעוד כלי אחד שהתווסף להתקפה על הרגלי בד' 6 ייצור בעיה מאוד קשה לשחור, שהוא יצטרך להזיז את הצריח
את הפרש בו' 6 ל-A8 ולהגן עליו פעם נוספת, ושוב פעם הוא הולך מדחי לדחי, הולך ומתכנס ונכנס למגננה, והשחור מצד אחד מתחזק יותר ויותר במרכז, והנקודה ד' 6 היא הנקודה חלשה של השחור. טוב, אז הוא מפתח, עושה פה ו' 7 ו-10 ח' 7, מביא ח' 7 לח' 5, אני לא יודע מה המטרה של המסע הזה, כי הכלל הוא שאסור להזיז את הכלים, ושאתה מזיז את הכלים שמגיעים על המלך, אתה מחליש את העמדה של המלך, ואני לא יודע כאילו מה ההיגיון לעשות את זה. אולי גם לעשות במידה מסוימת, לסגור את המשחק, אחרי זה לעשות הרגיל שנמצא בזין 7 לזין 6, יכול ככה לסגור את המשחק ולכפות איזשהו טקו, אוקיי, זה מחליש קצת את העמדה של המלך, ויתרון הוא קל עדיין, יתרון קל בצד הלבן. בגלל הרגלי חלש לד' 6, והוא עדיין שולט על הנקודה ד' 5. טוב, הוא מגיע מהרץ שלו לו' 1, כאשר ייתכן גם שהוא מתכוון לעשות הרגלי שנמצא בזין 2 לזין 3, ומשם הוא יכול להציב את הרץ או בזין 2 או בחטא או בחטא 3, כך במידה מסוימת גם לרתק את הפרש, כי כל תזוזה של הפרש תגרום לרץ שיכה את הצריח השחור שנמצא בג' 8. ברגע שהשחור יחליש קצת, אז גם הלבן יכול להחליש קצת את העמדה של המלך, כי כל עוד זה המצב ואין פה איזשהו טאקל כמו שאומרים, אז כל אחד יכול לסגור את המשחק ובאופן אוטומטי אותו משחק סגור ייגמר בטקו. ואותו טקו כמובן לא היה מספיק, היה מספיק לקרסן כדי לנצח, אבל הוא באמת בן אדם שלא מסתפק בטקו והוא רוצה לנצח, למרות שטקו מספיק לו לזכות בכתר של אלוף העולם. למה? כי הוא באמת הרבה יותר טוב מקראג'י. אז הוא מתקדם, אני לא יודע, כאילו אולי גם לנסות אחרי זה למנוע זין 2 לזין 3, כי אז אחרי זה הוא יכול להגיע מחטא 4 לחטא 3 עם הרגלי השחור, אבל הבעיה שאסור לקדם את זה, כי אין עליו הגנה, זה יותר מדי להתקדם, זה באמת חמור מאוד שאתה מקדם את הכלים שלך, גם במיוחד אותם כלים שמגיעים על המלך שאין לך הגנה עליהם. לדעתי זה מסע שהוא חלש. הרגלי הזה הוא חסר הגנה. אין היגיון לקדם אותו. אז מיד השחור הגיע במלכה שלו לו' 2, והוא כבר מאיים. טוב, האיום עצמו לא בדיוק איום, כי בעצם המלכה לא יכולה לקראת את הרגלי השחור בחטא 4, מכיוון שאז אז הפרש לא יכול לקחת ב-A4, כי אז המלכה תיקח ב-A4, ואז היא תברח מצד אחד מהאיום. בעצם כן יכולה לקחת, סליחה, טעיתי. כן יכולה לקחת, סליחה. בקיצור, כרגע, לא, היא לא יכולה לקחת, סליחה. כרגע הלבן לא יכול לקחת את הרגלי שנמצא בחטא 4, כיוון שאם הוא ייקח את הרגלי השחור שנמצא בחטא 4, אז השחור יקה עם הפרש שלו שנמצא בו' 6 את הרגלי הלבן שנמצא ב-A4,
ובכך למעשה הוא ייצור איום על המלכה שתיאלץ לסגת לאחור, והיא כמעט במצב שהיא לכודה, והמלכה לא תוכל לקחת את הפרש שיכה ב-A4 מכיוון שהרץ מגן על הפרש שיכה ב-A4, ולכן אסור ללבן לקחת את הרגלי שנמצא את הרגלי השחור שנמצא בחטא 4. כן, אבל יש לי קצת בעיה עם הרגלי השחור הזה, שהוא יחסית חלש. אין פה שום ספק שהעמדה של הלבן היא יותר טובה. טוב, הוא כמובן מגן על הרגלי. וגם הנקודה הזאת בעצם כבר לא בשליטה של זאת אומרת, הוא אפילו יכול להגיע עם הפרש שלו אחרי זה, פרש השחור ל-G5, כן, ובכך לאיים אולי על הרגלי שנמצא ב-B3, כן, אבל עדיין העמדה של הלבן היא עמדה יותר טובה. יש פה כרגע יש את הצריח שתוקף את הרגלי D6 ויש רק חץ אחד קטן שמגן עליו. אתם מבינים עד כמה הכלי הזה ב-D6 הוא חלש, כן, ויש פה הרגלי הזה שהוא של חטא 5 שנמצא בחטא 4 שהוא גם חלש. הוא גם חלש, אני צריך להסיק את הרץ הזה כדי להגן עליו, וכן בעצם אני מעמיס על הכלים שלי להגן על רגלים שהם חלשים, שמראש אין שום סיבה בעולם לקדם אותם, כיוון שאין פה לשחור שום התקפה על אגף המלך. אגף המלך מוגן ב100%, ואין שום היגיון להזיז את הרגלים שמגינים על המלך בלי שום גיבוי, כן, ועם סיכון המלך עצמו. לכן ברור שיש פה יתרון קל ללבן. שתי נקודות חולשה של השחור בחטא 4 ב-D6, ואצל הלבן לעומת זאת אני לא מזהה נקודות חולשה. טוב, הוא כמובן העביר את הרגלי שלו מ-Z2 ל-Z3. שימו לב שהוא לא יכול להתקדם, השחור לא יכול לקדם את הרגלי בחטא 4 לחטא 3, כיוון שאז הרץ יכה אותו. שהרגלי הזה הוא חלש. הפתרון היחידי הוא פשוט להחליף את הרגלי הזה, כי מראש לא הייתי מקדם אותו. להיפטר מהחולשה של הרגלי החלש הזה, על ידי החלפת כלים. לא. זה מסע שהוא מפתיע. הוא הפתיע. אולי הרעיון הוא להקריא אחרי זה עם הצריח השחור שנמצא ב-G8 ל-8, אבל הצריח לא יכול לחדור לשורה השביעית, גם לא לשורה השמינית, גם לא לשורה השנייה, גם לא לשורה הראשונה של הלבן. לכן אני לא רואה פה איזשהו היגיון במסע הזה. היה צריך לשים את ליבו יותר לאגף המלך, ששם יש לו רגלי חלש, D6 יש לו רגלי חלש, ופה אני לא מבין את פשר המסע הזה, שלא יכול להניב למעשה שום תוצאה חיובית. כרגע היתרון של הלבן גדול יותר. אין שום היגיון, הרגלי הזה מוגן מצד אחד, מצד שני אם יגיע גם הפרש,
כן, להתקיף את הרגלי הזה, אז אפשר להחליף אותו עם הרץ יגיע. הפרש השני, הוא גם יכול להתקיף אותו, אבל גם יש לי את המלכה שיכולה להגן עליו, כך שאין פה שהוא איום רציני מצד אחד, מצד שני יש פה לדעתי נקודות חלשות גם בדלת 6 וגם באלף 4, בחטא 4 לשחור, לכן ברור שפה היתרון הוא הצד של הלבן. כן, הוא כמובן באופן אוטומטי לחלוטין יוצר ריתוק עקיף לפרש שנמצא בדלת 7, לפרש השחור. כרגע עדיין אין איום, אבל ברגע שהפרש שנמצא ב-A6 יזוז, אז הפרש שנמצא בדלת 7 יהיה מרותק. לכן ברור שפה כבר לאט לאט היתרון של הלבן הולך וגדל. השחור חסר יוזמה, לא יודע מה הוא עושה בכלל, עוד שהלבן בהחלט יש לו נקודה שהוא מאיים עליו, רגלי שהוא מאיים עליו בדלת 6, כן, ויתרון גם באגף המלך, כי בסך הכל הרגלי חטא 4 של השחור הוא גם חלש. טוב, אולי לפחות ננסה לברוח מהריתוק של הפרשים, שזה ההיגיון בסך הכל. אני לא חושב שיש פה לשחור איזושהי יוזמה. הלבן יש לו מדי יצוקה מברזל, מבטון, מפלדה, אין לו פה נקודות חולשה, הוא לא יכול לחדור לא לשורה השנייה, לא לשורה הראשונה, וברור שהיתרון של הלבן פולט לעין. טוב, הוא כמובן מסלק את הצריח, ככה מאיים על הצריח, פרש שמגיע לג' 2 מאיים על הצריח, גם ככה לא היה לו מה לעשות פה. טוב, האמת היא, כרגע, אמנם ניתן להגיע עם הצריח ל-א'2 ולרתק את הפרש, שיש פה מלכה, סליחה, אי אפשר, לא, אפילו זה בלתי אפשרי, כמובן, יש את הפרש בג' 3 שמונע מהצריח השחור להגיע ל-א'2, יש כרגע איום על הפרש שנמצא על הצריח שנמצא ב-א'3, הוא לא יכול להגיע גם כמובן ל-א'1, ולכן הוא צריך לעזוב את האזור. כאשר מלכתחילה לא היה לו מה לחפש פה. אמרתי שהרגלי הזה הוא ניתן להם להגנה. מלכתחילה לא היה לו מה לחפש, כך העובדה שהוא עוזב לא מחלישה אותו, אבל בסופו של דבר לא נראה לי שהייתה פה איזושהי תוכנית מסוימת אמיתית ומשמעותית של השחור, בעוד שהלבן יש לו יתרון בולט לעין בנקודה ד' 6 וגם באגף המלך. שבסך הכל לא רק שהרגלי חטא 4 חלש, זה שהלבן לא בצורה חכמה הזיז את הרגלי שמגן על המלך, הוא גם החליש את העמדה של המלך והזמין התקפה, וגם החליש את הרגלי הזה שהוא קידם קדימה בלי שום גיבוי מאחור. יש אמנם גיבוי של רץ והמלכה, אבל אני צריך לרתק שני כלים כדי להגן, אז מראש לא כדאי לקדם. גם מחליש את העמדה של המלך וגם יוצר רגלי חלש. ברגע שאין גיבוי מאחור, אז אסור לקדם את הרגלים של המלך. שום רגלים אסור לקדם בלי גיבוי. אין פה התקפה אמיתית. הנה, עכשיו שוב פעם אתם רואים, יש פה מזלג. פסה מזלג, יש איום של הפרש הלבן שנמצא בבית 4, גם על הצריח וגם על הרץ, אבל אתם בעצמכם מבינים שגם זה המקום היחידי שהצריח יכול היה להגיע אליו, הרי הוא לא יכול להגיע גם ל-א'7, כך שמלכתחילה למעשה כל הכניסה של הצריח המולל הזה לאגף המלכה של הלבן הייתה טעות מלכתחילה. למעשה אם תשימו לב,
כן, הנקודה היחידה שהצריח יכול, בעצם שתי נקודות, גם ב-א'5 וגם ב-א'3 הוא יכול, אבל אסור לו להגיע ל-א'3, כי אז במידה מסוימת הוא נלכד על ידי פרש ל-א'4, אז טוב, אם הרץ יקה ב-א'4, אז טוב, בעצם הוא כן יכול להגיע ל-א'3, אבל יש סכנה שהוא יכול להילכד גם. בקיצור, כל ההתקדמות של הצריח מלכתחילה הייתה טעות, ורק מסתבך ומסתבך, והעמדה של הלבן נהיית יותר ויותר טובה, והוא שולט כבר על כל הלוח. בכל המקומות יש לו יתרון ברור לעין. טוב, אז הוא החליט להגיע עם הצריח השחור ל-א'5, כן, אבל שוב פעם אתם רואים כמה הוא הסתבך, כמה זה לא המקום המתאים, כי אין פה באמת התקפה שיכול לנהל, ולכן ממש לא היה צריך להוציא את הצריח הזה. זה ממש סימן שאלה אחד על כל התזוזות של הצריח וההוצאה שלו במקום, כי אין לו שום נקודות חולשה ללבן, ואין טעם להוציא סתם ולסכן בעצם את הצריח עצמו. כן, הוא לא יכול לחזור כבר למקום שבו הוא בטוח, הוא בעצם די לקוד, הוא מצריח שנמצא ב-א'5. בעוד שהוא לא יכול לנהל שום יוזמה אמיתית עם הכלים האלה, שהוא סתם מזיז אותם, מבזבז מסעים. טוב, חוזר לפה, וג'2 עם הפרש. הוא עכשיו כמובן מנסה לבנות איזושהי התקפה, מה שברור שהיוזמה היא בידי הלבן, ויש לו יתרון ברור. טוב, הוא התקדם עם הרגלי מבית 7 לבית 6. הרגלי הזה, כן, הוא מוגן על ידי שני כלים, הוא מותקף על ידי שני כלים. גם הוא יחסית רגלי חלש, כמו שאתם רואים, כי הרגלי הזה הוא רגלי מבודד. תמיד רגלי מבודד הוא רגלי חלש. אז יש חולשה, יש גם בדלת 6, גם רגלי מבודד בבית 6, וגם הרגלי שנמצא בחטא 4 השחור הוא חלש, כך שהיתרון פה מאוד בולט לעין של הלבן. אמנם לא מספיק לנצח, אבל היתרון הוא כבר די משמעותי של הלבן, בגלל כל הנקודות חולשה שיש לשחור. טוב, הוא כבר מתכנן איזה תקפה, כבר יוצא, כנראה שהוא רוצה להגיע עם הצריח הלבן שנמצא בבית 1 לדלת 1, ואז הוא ייצור התקפה ששני צריכים על אותה נקודה חלשה, על אותה רגלי חלש שנמצא בדלת 6, כן, זה אמנם לא מספיק, אבל אתם צריכים לשים לב שאחרי שכבר הפרש הלבן יגיע מג' 3 לבית 5, אז כבר ייווצר איום משמעותי ביותר על הרגלי החלש בדלת 6. וגם, טוב, אז אולי אפשר להכות את הרגלי שיגיע לבית 5 על ידי הרץ, אבל הרץ פה לדעתי יותר חזק מהפרש, ולכן אין, זה לא משתלם להחליף אותו. בכל מקרה, על כל הלוח עצמו יש יתרון ברור, כמו שהזכרתי, יתרון ברור של הלבן. גם יש רגלי חלש לשחור בבית 6, גם בדלת 6 רגלי חלש, וגם הרגלי שנמצא בחטא 4 הוא חלש, כל הרגלים חלשים, וגם העמדה של המלך השחור נחלשה על ידי זה שהוא הזיז את הכלים שמגינים על המלך השחור. טוב, הוא כמובן אמור להגן על הרגלי החלש, גם על הרגלי החלש בדלת 6, גם על הרגלי החלש בבית 6, ולכן המסע הזה די הגיוני ובלתי נמנע. טוב, כמובן הוא צריך עכשיו להיכנס לעמדה של מגננה ולעשות
להגיע למצב שבו הלבן לא יגדיל את היתרון שלו, כך שהוא לא יגיע ליתרון ממשי מספיק כדי לנסות לחלץ איזשהו טקו. אולי לנסות לסגור את המשחק איכשהו וכו' וכו'. או, כמובן מסע מתבקש מאליו. כן, יש שני כלים שתוקפים את הרגלי השחור בדלת 6, יש שני כלים שמתקיפים, וכמובן, אחרי שהפרש הלבן שנמצא בגימל 3 יגיע לבית 5, אז כבר נוצר איום ממשי על הרגלי בדלת 6. טוב, אני לא יודע מה פשר המסע הזה, אבל כן, אולי לנסות לחזק קצת את העמדה של המלך, אבל שוב פעם אתם יודעים שהשחור פה נכנס לעמדה של מגננה, והיוזמת כל כולה היא בידיו של הלבן. הוא פעם לקח את זה, טוב. אפשר לומר, כן, אני לא שמתי לב, אבל באמת, תשימו לב שהמסע הזה בעצם מפקיר את הרגלי בחטא 4, ולמעשה הסיבה שהלבן לוקח את הרגלי בחטא 4 היא לא בשביל ליצור לו יתרון, כי תחשבו שהוא יוצר לעצמו, הוא גם חושף את העמדה של המלך וגם יוצר שני רגלים כפולים והם פשוט חלשים, כך שהתמורה החומרית שאני מקבל, כן, היתרון החומרי שאני מקבל על ידי הכאה של הרגלי הזה היא לא גדולה מצד אחד, ומצד שני זה מאוד מאוד מפתה פה במצב הזה ליצור התקפה מאוד חזקה על המלך. תשימו לב רק הרץ בעצם מגן ממש על המלך, רק הרץ השחור שנמצא בו"ב 8 מגן על המלך, והעמדה של המלך די חשופה. זאת אומרת, כל המטרה של ההכאה של הרגלי הזה הוא לא בשביל ליצור יתרון חומרי, אלא בשביל ליצור התקפה על המלך השחור שהוא די חשוף, הייתי אומר. שוב פעם, יש יתרון על כל הלוח, ולכן ההצטברות הזאת של היתרונות בסוף יכולה להביא גם להכרעה של המשחק. וזאת בעצם כל המטרה פה, ליצור כל פעם יתרונות מעט קטנים, ואנחנו רואים פרוטה לפרוטה מצטרפים לסכום גדול, עד שזה מגיע למצב שבו למעשה הוא מנצח את המשחק, ושכרגע יתרון הוא ברור של הלבן, אבל לא מספיק כדי לנצח את המשחק, ולכן הוא מנסה כל פעם לצבור עוד קצת יתרון, עד שהוא מגיע למצב שבו יש לו יתרון מספיק גדול כדי להכריע את המשחק. טוב, אולי גם ננסה איכשהו ליצור איזושהי עמדה של מגננה, להגן, להחזיר את הכלים לעמדה של המלך, וגם שדבר שהוא מתקיף פה את הרץ, אבל זה לא, שם במקום להחליף אותו, זה לא בעיה כשלעצמה. אני ננסה איכשהו להגן על המלך, זה טבעי. טוב, אז כמובן מחליפים אותו מיד, זה ברור, כי כל המטרה הייתה להביא כלים שיגנו על המלך, ופה ברגע שאני החלפתי, אני מעשה הורדתי ממנו את הכלים שאמורים להגן על המלך. המלך די חשוף פה, המלך השחור. כל הכלים של הלבן, חוץ מהרץ השחור, נמצאים באגף המלכה. יש פה גם יתרון של הלבן וגם התקפה, אפשר פה לפתח התקפה מאוד משמעותית על המלך השחור. יש פה, כן, כל העמודה זין שפתוחה, יוצרת יתרון אך רק ללבן ולא לשחור, כי השחור לא יכול לתקוף את אגף המלך של הלבן. כל הכלים שלו באגף המלכה, הכל סגור. מי שיכול לבצע את ההתקפה זה רק הלבן. הוא זה שיכול לתקוף את המלך השחור, ולא להפך. פה יש יתרון למעשה כולל, כן, של הלבן. כן, הרץ שנמצא בו"ב 8 צריך להגן גם על הרגלי ד' 6 וגם על הנקודה זין 7 שהיא יחסית חלשה, ולכן ברור שהיתרון בולט לעין של הלבן, אבל לדעתי עדיין לא מספיק כדי לנצח את המשחק. רגע.
כמובן החליט הלבן להחליף את הרץ עם הפרש, ואולי במידה מסוימת להתקדם יותר לכיוון המלך השחור. שוב פעם, הוא מוריד אולי איזשהו מתקיף אחד, אבל הוא גם מוריד מגן אחד, כך מהבחינה הזאת הוא נטרל את הכלי היחידי הנוסף שיכול היה להגן על המלך, ולכן יש בזה הרבה היגיון. כן. כרגע המצב הוא שהמלכה אמורה להגן גם על ד' 6, הרץ אמור להגן גם על ד' 6, גם על ז' 7, ובעצם תשימו לב שכרגע הלבן יכול להכות את הרגלי בבית 6, ובכך ליצור עצמו גם יתרון חומרי וגם יתרון עמדתי שכמעט מספיק אפילו לנצח את המשחק. אבל יכול להיות שכרגע ישתלם אפילו לוותר על הרגלי הזה ולהתמקד באגף המלך, לתקוף את המלך השחור, אבל לא בכך, כמו שתמיד אפשר להוסיף גם הגנה, ואנחנו אומרים פרוטה לפרוטה מצטרפים לסכום גדול, עוד רגלי פה, עוד רגלי פה, עוד עמדה פה, ובזה אנחנו גומר את המשחק, כי בעצם מצטבר יתרונות קטנים שהופכים ליתרון גדול שהוא מספיק כדי לנצח את המשחק, ולכן אני כן הייתי מכה בבית 6. לא, הוא לא הקע, הוא לא הקע את הרגלי בבית 6 עם המלכה. טוב. אולי אחרי זה היה נוצר מזלג ואסור להכות. שנייה. רגע, לא. כאילו המזלג למעשה הוא על המלכה והרגלי שנמצא בבית 3, ולכן באמת אין פה יתרון חומרי, ולכן בינתיים באמת יש היגיון גם לא להכות את הרגלי בבית 6. הוא מנסה שוב לתקוף את הרגלי החלש. שימו לב השחור אפילו לא מנסה להגן על הרגלי בית 6, אבל במידה מסוימת באמת זה משתלם לו, כי זה הרגלי חלש, מצד אחד מצד שני אם הלבן יקה בבית 6 אז השחור יקה בבית 3, וכך אולי ירתק את הפרש וייצור גם עזרה משלו, כך ש... כן, ולכן באמת הוא לא יקע. כן, יש החלפה של הכלים, הוא מחליף את הכלים, ובעצם ככה הוא מוריד עוד מגן אחד על המלך. טוב, בעצם לא בדיוק מגן, אבל כנראה שהרץ פה יותר חזק מהפרש, ולכן יש היגיון לעשות את ההחלפה הזאת. אז כרגע המצב שנוצר הוא, אם תשימו לב, העמדה של המלך השחור די חשופה. 2, 4, 6, 2, 4, 5. וגם יש יתרון חומרי ללבן. גם העמדה שלו יותר טובה, מבחינה עמדתית הוא מוביל, וגם יש לו יתרון חומרי כלשהו, עם אופציות מאוד חזקות לתקוף את המלך השחור. אין עליו הגנה. יש רק רץ אחד מסכן שמגן עליו. כן, אותו פרש לבן. אחרי ש... כן, הוחלפו הכלים, בעצם בולט לעין מאוד היתרון של הלבן. אותו פרש לבן שנמצא בג' 3, אם יתייצב על ד' 5, הוא מסכן מאוד את המלך השחור, בעוד שאין, שימו לב, אחרי ד' 6, מלכה מגיע לזין 2, פרש מגיע לבב 6 שח, אסור להכות אותו כי הרגלי מגן על הזה. פרש מגיע לבב 6 שח, ויש לו רק מקום אחד להגיע, ואז הפרש מבב 6 מגיע
ל-ח5, ויש לחץ על הנקודה ז7 רגלי שמגן על המלך השחור. יש גם צריח, אפשר בכלל להזיז את המלך הלבן ל-ח1 ולהציב את הצריח הלבן בז1. יהיו לי 3 כלים שיתקפו את הנקודה, את ז7 של השחור, רגלי ז7 של השחור, כן, הדבר שמגן על המלך, ובזה בעצם אני מכריע את המשחק. זאת אומרת, ההיגיון פה כרגע אפילו לא לחשוב אפילו על להגן על הרגלי בבית 3 ולקחת את כל היוזמה להתקפה על המלך. זה ההיגיון שלי, כי כרגע ללבן יש גם יתרון חומרי וגם יתרון עמדתי, וללכת לכיוון הגדלת היתרון, לנהל התקפה על המלך השחור, לא להסתכל על העניין החומרי. ויש פה בהחלט מצב שבו, שמאוד מטריד את הצד השחור, שבו המלך השחור בעצם חשוף לחלוטין למתקפה של הכלים הלבנים. כן, אפילו אני לא רוצה כרגע לדבר על נקודת ד6 החלשה, או אפילו גם הצריח יכול להגיע מד5 לז5, אפשר לשים פה מלכה בז2, עוד צריח אחד בז1, והמלך השחור גמור. לא צריך לשים לב בכלל לרגלי הזה בבית 3. בעצם יש פה מתקפה דורסנית על המלך השחור שאי אפשר להתגונן. כמו שאמרתי, אסור להזיז את הכלים שמגינים על המלך. טוב, קודם כל, מיידית, יש פה מזלג. למה מזלג? המלך השחור, הפרש שנמצא, כן, אז זה כבר היגיוני. זה הגיוני, כבר שהוא לוקח רגלי מרכזי פה. כן, הפרש שהגיע לבית 5 הוא תוקף בעת תאונה אחת גם את הצריח וגם את הרגלי הזה שהוא מותקף על ידי 3 כלים ומוגן רק על ידי 2, לכן יש פה מזלג. אמנם השחור יכול לקחת את הרגלי הזניח שהוא כרגע לא רלוונטי למשחק עצמו. כן, אותו רגלי שנמצא בדלת 6 הוא זה שיכול להכריע את המשחק, כי בד בבד עם הלקיחה שלו יוצר התקפה קטלנית על המלך השחור. המלך השחור חסר הגנה בעצם. כן? ולכן זה הדבר המשמעותי שנכון, שאני אפילו לא שמתי לב, שזה המסע שמתבקש פה מאליו. כלומר שאני גם לוקח את הרגלי בדלת 6 וגם יוצר התקפה מוחצת על המלך השחור. כן? כך שאני אפילו לא נותן לו יתרון חומרי ועד היתרון העמדתי שאני משיג פה באופן מוחלט. לכן, זה מסע סימן קריאה אחד לפחות. טוב, הוא לקח את זה, זה באמת רגלי לא משמעותי כרגע, הוא עוד יותר מתרחק מאגף המלך. אנחנו אומרים, הצריח הזה הופך להיות לא רלוונטי, אין פה התקפה באמת אמיתית על המלך הלבן, אין לו מה לחפש פה. אם ישנה התקפה, אז כמובן היא רק על המלך השחור, והרגלי הזה בדלת 6 כמובן הלך. אבל שימו לב שהוא אפילו לא חושב על הרגלי בדלת 6, הוא עושה דבר יותר חכם. הוא שוב פעם גם מאיים על הצריח שמחפש את עצמו והסתבך פה סתם, וגם במקביל הוא שולח את כל הכוחות שלו להתקיף את המלך השחור. הוא לא רוצה, הוא מוותר על הרגלי הזה בכלל, הוא לא רוצה להחליף כלים. אם אני אחליף כלים אז לא יהיה לי מספיק כלים לתקוף את המלך השחור. אני לא רוצה כרגע להחליף כלים, אני רוצה להגיע לבב 5 ולתקוף את הנקודה החלשה בזין 7, וזה מכריע את המשחק. זאת אומרת, הוא עזב את היתרון החומרי, ויש פה מזלג כמו שאומרים. זה מסע עם 2 סימני קריאה הדבר הזה. כן?
יש פה גם מזלג, כן, ולכן הלקיחה של הרגלי הזה זה כנראה בלקאוט של קראג'י, אדם שהוא ברמה שמתמודד על אליפות העולם לא עושה טעות כזאת, כיוון שאוטומטית רואים שיש פה מזלג, יש פה מזלג גם על הצריח בבית 3 וגם על המלכה בג' 6. גם ככה הלבן, השחור היה בעמדה מאוד מאוד ירודה, והמסע הזה הוא אפילו עם שני סימני קריאה, שני סימני שאלה, סליחה. המסע הזה הוא גרוע מאוד, אסור היה לקחת את הרגלי בבית 3. אמנם כל הסיפור הזה מביא רק ליתרון של נקודה אחת, אבל זה לא הנקודה פה. הנקודה היא שיש פה בסופו של דבר גם יתרון חומרי שנוצר ללבן וגם יתרון עמדתי, כך שהמסע הזה שבו הוא לקח מצריח את הרגלי בבית 3, את הרגלי הלבן בבית 3, הוא מסע שלפחות סימן שאלה אחד אם לא שתי סימני שאלה. זה מזלג שבעצם מפסיד אחד מהכלים, הוא מפסיד בעצם, בסופו של דבר הוא מקבל צריח, פרש לבן ורגלי לבן מול צריח, אבל גם ככה העמדה שלו גרועה, אז גם היתרון נוצר יתרון עמדתי ללבן וגם יתרון חומרי. לכן המסע הזה של לקיחת הרגלי בבית 3 על ידי הצריח השחור הוא מסע של סימן שאלה אחד לפחות. שימו לב, המלכה שלוקחת את הרגלי הזה, טוב, אין מה לעשות, כי טוב, האמת זה מסע בלתי נמנע, כי זה לא עניין שהוא רצה לקחת את הרגלי, הרגלי הזה הוא לקח כאגב אורחה, אבל הנקודה היא שהוא צריך להגן על הצריח, ולכן הוא לקח את הרגלי, כדי להגן על הצריח, ולכן באמת, אז שוב פעם, אתם יודעים מה, מבחינה חומרית הוא לא הפסיד פה שום דבר, אבל מבחינה עמדתית הוא הפסיד ביג טיים. מבחינה עמדתית, השחור פה הפסיד ביג טיים, כן, בהחלפה הזאת של הפרש לבן ושתי רגלים לבנים מול צריח שחור. מבחינה חומרית הערך שלהם שקול, אבל מבחינה עמדתית זה הפסד מאוד גדול, כי המלכה בכלל מתרחקת מהגנה על המלך, והמלך בעצם השחור די מופקר. כן, זה כמובן זה מסומן, שימו לב איפה נמצאת המלכה. המלכה למעשה לא מגינה על אגף המלך. המלכה לא מגינה על אגף המלך, לכן זה מצב מאוד חמור. שימו לב שאם כרגע הוא יגיע עם הצריח שנמצא, הצריח הלבן שנמצא בדלת 2, הוא יגיע לדלת 5, מדלת 5 יכול להגיע או לזין 5 או לחץ 5, אולי עדיף בזין 5 להגיע, והמלך השחור בעצם אבוד. יש רק רץ אחד מסכן וקטן שמגיע אליו, בעוד שאני יכול לנצל את שלושת הכלים הכבדים לתקוף התקפה מוחצת את המלך השחור, וכל הכלים בעצם נמצאים מחוץ למקום האמיתי שבו הם נמצאים, שבו אמורים להיות, בגף המלך של השחור. טוב, הוא למעשה
מתכוננים כמובן להתקפה על המלך השחור, דבר מובן מאליו. אולי איכשהו מנסה להביא את הצריח לבב 8 ולהגן על המלך, איכשהו לנסות להציל, אבל נראה שזה מאוחר מדי. כן, כמובן הרעיון הוא להביא את הצריח לזין אחד, לא לזין אחד בעצם, לא, סליחה, טעיתי, לא לזין אחד, לא לזין אחד, אלא כאילו להביא את זה לחטא 3, להביא את המלך לחטא 3 אולי, מצד אחד המלך הלבן מוגן, מצד שני תהיה פה התקפה מוחצת על המלך השחור שאיננה ניתנת להגנה. דרך אגב, באמת לא כדאי לשחור לקחת את הרגלי הלבן בחטא 4, מכיוון שאז הוא יפסיד את הרגלי בדלת 6, ולכן זה לא משתלם לדעתי. כן, כמובן, כפי שחשבתי, הוא מנסה במאמצים עילאיים להגן על המלך השחור. כן, כמובן אין פה מקום להתעסק עם הרגלים האלה שהם גם ככה אין להם ערך. וכן הוא חוזר מיד מסע נכון וטבעי לחלוטין, להגן על המלך השחור, כמה שיותר להגן על הרגלים בדלת 6 וכו' וכו'. מאוד הגיוני. טוב, אז הוא במקום להגן עליו, להגן על הרגלי, אז זה בעצם רגלי שמשמש כרגע להתקפה על המלך השחור. אתם רואים שהעמדה של המלך השחור בעצם עומדת להתמוטט, מכיוון שכל הכלים הכבדים ביותר עומדים לתקוף אותו. כן, האמת היא, כרגע זה נראה באמת שאין הגנה, אבל כל זה יהיה נכון אם הלבן יבצע את הצעדים הנכונים. אבל אם הלבן יעשה טעות, כמו שאתם רואים, עכשיו הוא לא עשה טעות, הוא קידם את הרגלי כדי להכניס עוד כלי להתקפה על המלך השחור. אם הלבן עושה את הצעדים הנכונים, אז העמדה של השחור עבודה, אבל אם הלבן לא עושה את הצעדים הנכונים, אז זה יכול לחלץ גם תיקו השחור. כן, כרגע המסע הזה הוא מסע מאוד חכם, כי הוא הכניס עוד כלי להתקפה על המלך השחור, שהעמדה שלו היא מאוד מאוד חלשה. טוב, לבוא מפה של המסע הזה, אני לא רואה באיזה שהיגיון. הוא צריך עכשיו לעשות כמה שיותר להגן על המלך השחור, המלך שלו, ולא להזיז את הצריח לאותו מקום. אז זה גם לדעתי טעות. טוב, הוא פה, כמובן ברגע שהוא עושה את ההחלפה פה, הוא יוצר יתרון ברור, כיוון שאז לשחור אין בכלל צריכים על הלוח, עוד שללבן יש צריח ומלכה, הוא לא רץ במלכה, וגם עמדה שיש לה עדיפות, יש לה עדיפות גם מבחינת העמדה, כך שמשתלם לו להחליף למעשה. הוא לא רוצה להחליף. טוב, לכאורה נוצר פה ריתוק על המלכה, אבל הריתוק לא קיים, מכיוון שברגע שאני מזיז את הצריח, אחד מהצריחים לדלת 2, אז הריתוק לא קיים. כן, אתם רואים, אין ריתוק בעצם. כן, המטרה שלו להחליף, ואז יש שני כלים יותר חזקים של הלבן שיכולים לתקוף את המלך השחור, וגם קיים יתרון. טוב, כמובן ללבן יש פה רגלי שהוא חופשי, אבל הוא גם רגלי בודד, ולכן עד אז יבוא המשיח, עד שהוא יאיים להכתיר פה ולהפוך את הרגלי למלכה. בינתיים העמדה של המלך שלו תתמוטט, כי באמת
יש פה התקפה שיכולה להתנהל על ידי צריח ומלכה ורגלי על מלך שהוא די חשוף. והכלים האלה, הכוח שלהם הוא הרבה יותר גדול מאשר מלכה ורד, שגם מבחינת המספרים זה 12, כן, מול 14. הוא כמובן לא רוצה להחליף, הוא באמת רוצה לכפות עליו את ההחלפה, אז הוא חוזר, בורח, אולי גם הוא העביר את הצריח השחור לאלף 7 מתוך איזושהי כוונה אולי בעתיד להגן גם על ו' 7, אולי איזושהי הזזה מסוימת של הרגלי הזה תגן גם על ז' 7 בעקיפין. אבל בינתיים זה באמת עמדת מגננה בולטת שכנראה אם הלבן יעשה את הצעדים הנכונים, כנראה שהעמדה הזאת עבודה. כלים, כרגע מה שמשחק תפקיד זה הכלים הכבדים עצמם, ולא חומרית, מבחינה חומרית כמובן 10, 19 ועוד 4 זה 23, ופה 2, 4, 5 12 ועוד 5, 17 ועוד 5, 22, זאת אומרת עדיין יש, כן, יתרון של נקודה אחת חומרי של הלבן, וגם העמדה שלו יותר טובה. כך היתרון החומרי של עצמו הוא לא משמעותי, אלא מה שמשמעותי זה שהכלים הכבדים שלו הם יותר חזקים מאשר הכלים של השחור, ולכן זה גם יכול להכריע את המשחק. עוד לפני היתרון של המימוש הקטן של הנקודה אחת. הנה, כמו טבעי מאוד, כמו שאמרתי, מהנקודה ד' 5 הוא יגיע לנקודה ז' 5, ואז כן, הרעיון הוא גם להביא את הצריח לנקודה ז' 1, להזיז את המלך, וגם ללחוץ על הנקודה ז' 7 וגם לנסות לקדם את שירות הרגלי הזה, שלחוץ עוד יותר הנקודה ז' 7 עד כדי ההכרעה של המשחק. טוב, הוא לא ברור המסע הזה, השאלה גם מה הוא יכול לעשות חוץ מזה. לא ברור לי מה הסיבה שהוא עשה את המסע הזה, אבל בכל מקרה אני לא רוצה כרגע גם משהו יותר טוב, אולי רץ לבב 8, או שאולי לחלופין הוא רוצה להגיע לג' 5, לנסות להחליף, ואז זה יוצר שני רגלים חופשיים וצמודים, שזה כבר יתרון משמעותי. ובקיצור הוא מגן בעקיפין על המלך ככה, כי הוא יחליף את הצריח, ואז הוא כאן רוצה להחליף כי הוא ייקח עם הרגלי ד' 6 לג' 5, ואז יש פה שני רגלים שהם צמודים וחזקים והם חופשיים, וכבר נוצר פה עמדה די שוויונית, כי היתרון של הלבן באגף המלך מתבטל על ידי היתרון של השחור באגף המלכה. יוצר שני רגלים צמודים וחופשיים, אבל כמובן הלבן לא יוצא להחליף. כן. כרגע שימו לב שהמלכה מתקיפה את הרגלי החלש בבא. כמו שאומר, פרוטה לפרוטה מצטרפים לסכום גדול. לאט לאט הוא משפר עוד יותר ועוד יותר ועוד יותר את העמדה שלו. כן. אני לא רואה כרגע כיצד אפשר להגן על הרגלי הזה, כיוון שיש פה גם רגלי ד' 6 שהוא חלש, גם העמדה של המלך שהיא חלשה.
והרגלי הזה לדעתי לא ניתן להגנה. טוב, הוא נע מגן, המשיך להגן, אבל שימו לב שצריך בעצם להשיג מלכה שלמה כדי להגן על הרגלי החלש הזה, וזאת בעיה. וזה מראש, עדיף לא ליצור את הנקודות חולשה האלה. הנה, שוב פעם אתם רואים, זה מסע מובן מאליו. סלק את המלכה במקום. ובמקביל גם מתקדם יותר לכיוון אגף המלך של השחור. טוב, כנראה שמגיע למסקנה שגם אין מקום אחר. דרך אגב, אתם רואים שהרגלי הזה אבוד כבר, וגם המשחק אבוד, כי אני לא רואה פה שום דרך להגן. כשהרגלי הזה נופל, הכל נופל. וגם אין טעם להגיע לפה, כי הרגלי הזה גם ככה אבוד. אולי להחליף כלים וזה, אבל עדיין יש יתרון של רגלי אחד ללבן. יתרון של נקודה אחת ללבן, סליחה. להפך, ברצון רב הוא מוכן להחליף את הכלים, עד רבה ועד רבה. כי אז הוא ממש את היתרון, גם העמדתי וגם החומרי שיש לו. הוא לא רוצה להחליף. הרגלי הזה בוו 4 הולך, וכנראה כבר יתרון מספיק גדול כדי לנצח ממש את המשחק, לפחות באנד גיים. כן, אמרתי, הרגלי הזה הולך, ובזה גם הולך גם המשחק עצמו, כי מה שאמרתי 2, 4, 4 ועוד 12, 16 ועוד 5, 21, 2, 4, 21 לעומת 19, לעומת 2, 4 ועוד 19, 23. 23 לעומת 21, כך שקיים פה גם יתרון חומרי, וגם יתרון עמדתי, כך כנראה שזה יתרון מספיק גדול כדי לנצח גם את כל המשחק עצמו. לפחות באנד גיים, כמו שאמרתי, לפחות בהחלפה של הכלים, כן, ברגע שכל הכלים הכבדים הולכים, אז כנראה שיש יתרון מספיק גדול כדי לנצח את המשחק, כן, בסיום משחק, כמו שאומרים. אחד מהסיומים שכנראה הם ניצחון של הלבן. טוב, הוא מנסה איכשהו לתקוף את המלך, אני לא רואה גם משהו אחר שיש לו פה. עוד שאין פה שום דבר שיכול לעשות. הרעיון הוא פה להגיע לדעתי לזין אחד, כדי שכמובן המלכה לא תחדור. אפילו לפה הגיע. אוקיי, חשבתי אם הוא מגיע פה לבב 2. אז עדיין זה לא בעיה, כי מצד אחד המלכה מגינה על הנקודה ח2, והצריח שיגיע לזין 1, יגיע לנקודה זין 2, וזהו, נגמר. נקודה זין 1 ונקודה זין 2 וח2 מוגנות, וזהו, כך שהמלך בעצמו מוגן. הנקודה וו 7 היא לא רלוונטית, כי הוא לא נמצא שם. או שהכל מוגן, אין מה לעשות. המסע מלכה לוו 2 לא נותן כלום. ח2 מוגן, ושצריך מגיע לזין 1, מגיע לנקודה זין 2, וכך נגמר העסק. כנראה שזה כבר עמדה עבודה לשחור. כן, כל הכלים של הלבן מתקיפים את המלך השחור. עוד מעט מצטרף גם הצריח, השלישי הכבד, הצריח שהגיע לזין 1, ובזה העסק ייגמר למעשה. לא צריך להיות לדעתי מומחה בשחמט כדי להבין שבעצם העמדה של השחור פה היא עבודה. טוב, הוא הגיע לפה, אבל אמרתי, הצריח מגיע לזין 1, הנקודה ח2 מוגנת, הנקודה זין 2 גם תהיה מוגנת כאשר הצריח יגיע מג' 1 לזין 1, ובזה נגמר הסיפור, אין מה לעשות, זה אבוד.
שימו לב, כן, שהנקודה ו7 לא מוגנת. זהו, המלך אבוד. המלך השחור אבוד. אז בואו נניח שהוא היה הולך במקום ל-ו7, אולי הוא נעשה משהו, שח נצחי או משהו, לא יודע מה הוא נעשה. אולי, הוא לא יכול להגן אפילו, גם אם הוא רוצה, הוא לא יכול להגן על הנקודה ו7. אין שום דרך להגן על הנקודה ו7. עם המלכה שלו, איפה הוא לא יכול להגיע לפה, הוא יכול להגיע. הוא יכול להגיע, אבל עדיין אני אוכל להכות עם הצריח ב-ו7. גם אם המלכה השחורה הייתה מגיעה לנקודה ז5, עדיין יכולתי להכות את הרגלי ב-ו7, ובזה נסיים את המשחק. כי 3 נקודות יתרון, באנדגיים שאני מחליף את הכלים הכבדים, זה יתרון מספיק גדול כדי לנצח, להחליף את כל הכלים הכבדים ולנצח, כן, את המשחק באנדגיים, כמו שאומרים. כך שבאמת העמדה פה, גם מי שלא בקיא בשחמט מבין שהעמדה של השחור היא באמת עבודה. אין לו מה לחפש פה, אין לו מה לחפש פה, אין לו שום הגנה, אין לו שום יוזמה פה. לא יכול לעשות גם שח נצחי. אבל זה מסע של ייאוש, גם אין משהו אחר. כי לא ניתן להגיע לנקודה ח7, אבל זה העסק סגור. או, עוד יותר, הוא עושה מה, אתם יודעים שגם קרלסן הוא גם תחבולן מאוד גדול, הוא כבר מריח את הניצחון, הוא אומר לו כבר, בעצם, בכלל לא חושב להגן, כי עדיין תשימו לב כן, יש פה איום של מת בנקודה ז2, מלכה לז2 מת, אבל בעוד שאני חשבתי שהצריח יגיע לז1 ויגן על המת, אז מגנוס קרלסן הסופר גאון באמת חשב פה למעשה שאפילו לא צריך לעשות את המסע הזה כדי להגן על המת במסע הבא, ויש לו פה ניצחון ביד. כן, אתם מבינים שבעצם הוא אפילו לא טורח להגן על מת במסע הבא. הוא אומר, יש לי כבר מסע יותר טוב שמנצח את המשחק. זאת הסיבה שהוא למעשה, דרך אגב, זה גם לא בעיה, כלומר, הצריח עצמו הוא למעשה מצטרף פה להתקפה על המלך, ועדיין אני אגיע עם הצריח שלי לז5, כן? טוב, זה לא מספיק. כן, זה מספיק. אני אגיע עם הצריח שלי לז5, ואז הנקודה ז2 מוגנת על ידי הצריח. הנקודה ח2 מוגנת על ידי המלכה. ואם הוא יעשה לי שח עם מלכה ל-ו1, אז אני יוריד את הצריח לז1. טוב, אבל הבעיה היא לא, אי אפשר להגיע. מי שתרץ, אני לא יכול להגיע. טוב, אז כמובן הוא באמת חשב על משהו שמכריע את המשחק מיידית, כי בפועל יש פה איום של מת כפול, אם תשימו לב. האיום של המת הוא גם בז2, מלכה לז2 מת, ומלכה ל-ו1 מת. יש פה איום כפול של מת. מזה שהוא כמובן ראה את האיום הכפול של המת במסע הבא ולא הגן, זה אומר שיש לו מת מיידי עוד לפני שהלבן הספיק לעשות אותה, לממש את שתי האיומים של המת האלה. כי הוא באמת, כן, שחקן בשיעור קומה מספיק טוב כדי לגלות גם את הדברים האלה. כן? כן, אז אתם תשימו לב שבאמת הוא יכול לעשות פה תחבולה. אני רואה את זה מיד. אני יכול להגיע, להקריב את המלכה ב-ח6. לא, אם הוא לוקח פה אני אעשה מת כאן, אבל הבעיה שאם הוא ייקח לי את
מלכה, אם הוא ייקח את המלכה עם המלך, אז זה כבר לא יהיה מת, אז זה לא טוב. זאת אומרת, אסור לי להקריב את המלכה בחטא 6. כי הוא לא ייקח עם הרגלי, הוא ייקח עם המלך, ואז זה לא מת. אין לי מת אז. כן, לכן. כן, יש פה מת שבאמת צריך קצת יותר לראות אותו. עדיין אפשר, כן. אני חשבתי שאסור להקריב בחטא 6. הוא לוקח עם המלך. אם הוא לוקח עם המלך. כן, זה בכל זאת מת. אני אסביר למה. כי ברגע שהוא לוקח עם המלך, אז זה בעצם זה מת. המת הוא צריח לחטא 8. אם המלך השחור לוקח את המלכה בחטא 6, אז המת יהיה צריח לחטא 1. ואם לעומת זאת הוא ייקח את המלכה, שהוא חייב לקחת, כי אחרת זה מת, כן? אם הוא ייקח את המלכה עם הרגלי בזין 7, אז המת תהיה עם הצריח שיגיע לבב 7, כן? באמת זה באמת מצב אבוד. באמת מצב אבוד שבכל מקרה, כן, אני לא שמתי לב שקיים באמת מת בחטא 8, אם המלך לוקח את המלכה, אז הצריח לחטא 8 מת, ואם הרגלי השחור לוקח את המלכה, אז המת תהיה עם צריח לבב 7. באמת זה מצב אבוד. ושמעתי כבר קודם, רק לא ראיתי את התחבולה הזאת, אבל למעשה באמת, כפי שאתם מבינים, גם אדם שכמו שאמרתי, עכשיו באמת, למעשה, זה מה שיפה בזה שלעיתים רחוקות, כן, ביותר, מה המצב? המצב הוא שמראש היה איום, מראש יש פה איום של מת עם המלכה השחורה. גם בזין 2 וגם בו"ב 1, איום כפול של מת. כן, קרסן, אתם רואים את הגדולה שלו, שהוא לא התרגש מאיום הכפול הזה של המת, מיידי. הוא באמת ראה את המת שלו שהוא קודם לכן. כן? איך? כל זה נעשה על ידי הקרבה של מלכה שלמה, ללא שום תמורה בעצם, כן? והתמורה היא תמורה רעילה ביותר שאפשר, שזה גורם למט למלך השחור עצמו. בזה בעצם סיימנו, לסכם, סיימנו לנתח את המשחק של אדם שבאמת ראוי להיות אלוף עולם בשחמט. לדעתי זה בובי פישר החדש של ימינו, שכרגע אני לא רואה באמת מישהו שיכול לאיים עליו, ובכמה רמות יותר חזק מכל המתמודדים האחרים, והניצחון הזה כמובן יאה לו ונאה לו, כי הוא באמת בכמה רמות יותר גדול מכל המתמודדים, יותר חזק מכל המתמודדים האחרים. תודה רבה.